שלום חברים, קצת אין פה אור וזה, אין פה איכות טובה בגלל שאני היום עושה לכם סרטון בחוץ. אוקיי, אז מה שאנחנו עושים היום זה כאלה בובות קטנות ואז אתם יכולים להשוויץ בחברים, אוקיי? אני אביא את החלקים ונתקדם לשלב הבא. אז מה שנצטרך היום הוא בורג אחד ארוך כזה, ארבעה אדומים כאלה, רגע, כאלה, ואחד כזה שאני לקחתי אותו מזה. אוקיי, אז כן, והכי חשוב זה דבק חם. אם אין לכם דבק חם אז אתם לא יכולים לעשות את זה. קודם כל צריכים לחבר את הדבק חם לכבל, לא משנה, פשוט נחבר. יופי, חיברתי. ניתן לזה קצת זמן להתחמם, ובינתיים אני אסביר לכם איך עושים. זה יהיה הראש. אלה הידיים והרגליים, רגע, ותיזהרו לא לגעת בקצה, הוא מאוד חם של הדבק חם. אוקיי, חכו שהוא יתחמם, בינתיים תחכו ואני אגיד לכם מתי שזה יתחמם, שזה כבר יתחמם. כן, שכחתי להגיד לכם, אנחנו הולכים לעשות ילד יושב, אוקיי? אז נתראה לכם מתי שזה יהיה כבר... אוקיי, אז זה יתחמם. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, לוקחים את זה ושמים לו על הקצה דבק חם. ככה, עד שכל זה יהיה. ואז אני לוקח את זה, שם ככה את היול, נותן לזה קצת זמן להתייבש. לא קצת זמן, אנחנו פשוט נתחיל בדבר הבא. לוקחים את הדבק חם ושמים בזה דבק, כמו בצורה רגילה, ככה, ואתם תחליטו. ותשימו את זה על היד. אוי, סליחה, זה קרה כאן משהו, לא משנה, אני אגיע לזה בסוף. ואז ככה אני עושה גם ביד השנייה. ועכשיו אני לוקח את, רגע, נפל לי כאן, הנה, את זה, שם בו דבק ואני שם אותו ככה. אוי, צריכים קצת שזה יהיה ממש בקצה. אם זה לא בקצה הכל נהרס, כי אז זה לא תוכל לשבת. תשימו את זה בקצה. וככה אני גם עושה בצד השני. יופי. ומה שאני הראיתי לכם עם זה. ונתראה בסרטון הבא.